המבורגר קובאנה תימני, פיצה פפרוני ופנקק פולנטה תירס. הכירו את גל ויינרבה, השף הפרטי שלכם. ראשית הכירו את ההמבורגר התימני הראשון. במקום לחמניה יש לנו קובאנה. יש כאן בעצם שני המבורגרים של ברנץ'. המבורגר ברנץ' תימני האסלי, שזה בעצם קובאנה, אוקיי? עם רסק עגבניות וסחוג, וגם זום, כי זה ממש פותח את הטעמים של ההמבורגר. וכאן יש בעצם פנקק פולנטה כמהין. מדובר על המבורגר שיושב על פנקק של קרם פולנטה טריה וכמהין, עם רוטב ברמינייז, שזה רוטב הולנדייז מטובל, בדרך כלל מטבלים אותו בטרגון, פה מטובל בבזיליקום וצ'דר. הרבה טעמים ביחד, זה רגע צריך... does not compute. והם יש שני המבורגרים של ערב. שניהם קצת יותר מגיעים מאזור איטליה, אחד עם גרדה כמהין, עגבניות מיובשות וממרח פסטו. השני הוא ממש פיצה פפרוני. כל הקונספט של פיצה פפרוני זה שהיא קצת חרפרפה, אז פה מה שעושה את האפקט החריף זה ספייסי מאיו, רוטב עגבניות מרינרה, בייבי מוצרלה, פשוט יכול לטרוף ולחסל את המאנץ'. אני חושב שיש שם פפרוני אחרת חבל על הביס. גל ויינרבה, השף הפרטי שלי.